זה היה הדיירקט, בסדר? אוקיי? לבריאות, ועכשיו אנחנו לבריאות רוצים לעשות את הקונברס, אוקיי? והקונברס שוב הוא יתחיל בדיוק אותו דבר כמו הקונברס שעשינו במקרה הדיסקרטי, אבל יהיה אחר כך טיפה הבדלים בגלל המגבלת הספק והפילוג הגאוסי וכו', בסדר? אבל בגדול זה הולך להיות אותו דבר. זאת אומרת, בקונברס אנחנו רוצים להראות שאם יש, בוא נגיד, אם יש קוד שמקיים את מגבלת ההספק הוא משיג P arrow הולך ל-0 כשאין הולך לאינסוף, אז הקצב קטן או שווה לחצי לוג 1 ועוד פי חלקי. בסדר? אוקיי? אוקיי. ואנחנו מתחילים אותו דבר, זאת אומרת אנחנו מסתכלים על NR, זה שווה H של W, נכון? W זה ההודעה שאנחנו רוצים לשדר, בסדר? ואת זה אנחנו נרשום בתור IWYN ועוד H של W given YN, נכון? בסדר? וזה יהיה קטן שווה מ-I של W ו-YN ועוד איזשהו N אפסילון N. עכשיו מאיפה המעבר הזה? זה פנו, בסדר? אותו דבר. אם אנחנו רוצים לשערך את W מתוך Y עם הסתברות שגיאה קטנה, אז האנטרופיה של W given Y צריכה להיות קטנה. בסדר? שוב, החלק הזה אותו דבר כמו שהיה במקרה הדיסקרטי. בסדר? W זה מה שאנחנו רוצים לשערך, לדעת, ההודעה, מתוך YN שזה מה שקיבלנו, ואם אפשר לעשות את זה עם הסתברות שגיאה קטנה, אז H של W given YN זה קטן. בסדר? זה קטן באופן מנורמל ב-N, אז בלי הנרמול מ-N זה N אפסילון N. בסדר? זה היה לנו כבר. ועכשיו נמשיך לבריאות. זה קטן שווה מ-I של XN YN ועוד N אפסילון N. למה זה נכון? בגלל הערוץ כאילו בפנים של משפט עיבוד הנתונים. אוקיי? טלפון שבור. זה שם שאתם המצאתם לזה יפה מאוד. בסדר. אז זה עיבוד הנתונים, וזה עכשיו H של YN מינוס H של YN given XN ועוד N אפסילון N, לא עשיתי כלום, וזה H של YN מינוס H של ZN ועוד N אפסילון N, נכון? כי given XN, YN הוא פשוט גאוסי עם תוחלת XN. בסדר? והוא גאוסי עם השונות של Z, ולכן האנטרופיה כמו האנטרופיה של Z. בסדר? קטן שווה מסכום I שווה 1 עד N, H של YI, בסדר? כי האנטרופיה של הבלוק קטנה שווה מסכום האנטרופיות, נכון? בסדר? מינוס H של ZN ועוד N אפסילון N, ועכשיו אני יכול לכתוב שווה סכום I שווה 1 עד N, H של YI מינוס סכום על I, H של ZI. למה זה נכון? כי ה-ZI'ים הם בלתי תלויים. בסדר? ה-YI'ים לא בהכרח בלתי תלויים, ה-ZI'ים כן. וזה שווה סכום על I שווה 1 עד N, I של XI עם YI. ועוד N אפסילון N. בסדר? למה השוויון האחרון?
כי אני יכול שוב פעם לרשום את z בתור y given x, ואז h של y מינוס h של y given x זה ה-x. בסדר? אוקיי. עכשיו אנחנו קצת צריכים, רגע. קצת צריכים לשים לב למגבלת הספק וכו'. בסדר? אז בואו קודם כל נגדיר רגע ש-PI נקרא לו 1 חלקי 2 ב-NR, סכום על W XI בריבוע של W. בסדר? או אם תרצו, אם ספר הקוד שלי היה כזה, נכון? מילה לכל הודעה שרציתי להעביר, אני מסתכל על הרכיב ה-I בו, על הרכיב ה-I, בסדר? העמודה ה-I, ועושה את הממוצע של כל אלה. בסדר? אז נקרא לממוצע הזה PI. בסדר? אנחנו בגדול לאט לאט, בסדר? זה הממוצע הזה, זה PI. בסדר? עכשיו, מה אנחנו עוד יודעים? אנחנו יודעים ש-YI זה XI ועוד ZI. נכון? וכיוון ש-XI ו-ZI בלתי תלויים, נכון? בסדר? אז ההספק של YI הוא PI ועוד N. נכון? בסדר? אתם איתי? אוקיי. ולכן H של YI קטן שווה מכמה? נו? חצי לוג 2 פאי E PI ועוד N. נכון? בסדר? אז אם נמשיך רגע מהנקודה שבה עצרנו, נמשיך רגע מהנקודה הזאת, אחד קודם, קיבלנו ש-NR קטן שווה סכום על IH של YI מינוס H של ZI, נכון? ועוד N אפסילון, וזה נרשום בתור סכום על I חצי לוג 2 פאי, בואו נרשום את זה ככה, חצי לוג 2 פאי E PI ועוד N פחות חצי לוג 2 פאי EN. בסדר? אגב, אני שוב אומר, למה עושים את כל הפעלולים האלה? כי אף אחד לא אמר, אני בקונברס עכשיו, כן? אז אני לא יודע שהפילוג של X הוא גאוסי. בסדר? אני צריך לראות את זה כאילו לכל פילוג של X שמקיים את התנאים. בסדר? וגם לצורך העניין, אם המגבלת הספק שלי היא ממוצעת, אז אפשר לשאול את השאלה, אולי בכלל שווה לי לשים יותר הספק ב-X הראשון ופחות הספק ב-X השני, ככה שהממוצע יהיה בסדר וכו'. בסדר? אז בגלל זה גם כרגע יש לי איזשהו, בכל עמודה יש לי איזשהו הספק PI ועוד לא אמרתי למה הם שווים. בסדר? שוב, בקונברס המטרה היא כאילו להיות כמה שיותר כללי ולראות שמה שלא תעשו לא תוכלו להשיג יותר ממשהו. בסדר? אוקיי. איפה? פה קטן שווה, כן, תודה. פה קטן שווה ועוד n אפסילון n, וסך הכל קיבלנו סכום על I חצי לוג 1 ועוד pi חלקי n ועוד n אפסילון n. נכון? איפה? פה? כי הראינו קודם את זה.
ש-h של yi קטן שווה מחצי לוג 2 פאי pi ועוד n. בסדר? y אני עוד לא יודע מה הפילוג שלו, אני רק יודע שההספק שלו זה pi ועוד n, yi. ולכן בגלל שהגאוסי ממקסם את האינפורמציה, את האנטרופיה דיפרנציאלית. בסדר? עד כאן בסדר? אוקיי. שימו לב, זה כבר מתחיל לראות טוב, אבל זה לא בדיוק מה שאני רוצה. זאת אומרת, הייתי רוצה להראות שהדבר הזה קטן מ-n פעמים חצי לוג 1 ועוד פי חלקי n. בסדר? וכרגע יש לי את הסכום על i עם לוג pi. בסדר? זאת אומרת, הייתי רוצה לקבל בסוף שה-nr הזה קטן שווה מ-n פעמים חצי לוג 1 ועוד פי חלקי n ועוד ה-n אפסילון n. בסדר? זה מה שהייתי רוצה. אז הייתי רוצה שיהיה לי את זה פה, ובמקום n פעמים הדבר הזה, יש לי סכום על i עם pi, כביכול כל pi הוא שונה. בסדר? כי pi הגדרנו להיות האנרגיה של העמודה ה-i'ית. בסדר? אבל מה אנחנו כן יודעים? אנחנו יודעים שמילות הקוד, זאת אומרת השורות, חייבות לקיים את מגבלת ההספק P, ולכן 1 חלקי n סכום על i של pi קטן שווה מ-p. אוקיי? מה אני בעצם אומר פה? אני אומר ככה. לכל עמודה פה יש הספק שקראנו לו pi. בסדר? מבחינתי לצורך העניין שלכל עמודה יהיה הספק אחר, pi אחר. אוקיי? אבל אני יודע שעל השורות הממוצע צריך להיות קטן שווה מ-p. בסדר? אז הממוצע של העמודות חייב להיות קטן שווה מ-p, כי אם הוא לא היה אז כנראה שהייתה איזו שורה שיותר מזה. בסדר? אוקיי. אז הנה, זה רשום פה. בסדר? אוקיי. עכשיו, אז תשימו לב מה הולך לקרות פה. יש לי את הדבר הזה. פה יש לי 1 חלקי n סכום על i pi. פה יש לי סכום על i, אבל הפונקציה לוג 1 ועוד משהו. בסדר? והייתי רוצה לעבור רק ללוג 1, לא לסכום הלוגים. בסדר? מה שנעשה, נשתמש באי שוויון ינסן. בסדר? כי אנחנו נסתכל על זה כאילו, על הסכום הזה, כאילו יש לי ממוצע של הלוגים, ובמקום זה אנחנו רוצים להשוות את זה ללוג של הממוצע. בסדר? שהנה פה הממוצע. בסדר? אז אנחנו הולכים להגיד כזה דבר. הפונקציה לוג או חצי לוג, זה לא משנה, 1 ועוד x היא קונקייב, בסדר? כזאתי של x, נכון? עכשיו תזכרו, פונקציה כזאתי זה אומר שערך הפונקציה בנקודת הממוצע יותר גבוה מהממוצע של ערכי הפונקציה. בסדר? זאת אומרת, אם אני עושה את הערך פונקציה פעם אחת בנקודת הממוצע, זה יותר גבוה. בסדר? אז ה-1 חלקי n סכום i שווה 1 עד n חצי לוג של 1 ועוד pi חלקי n יותר קטן מלעשות פשוט חצי לוג 1 חלקי n, בואו נרשום את זה ככה, סליחה, 1 ועוד, ועכשיו יש לי 1 חלקי n סכום i שווה 1 עד n pi חלקי n. בסדר? זה ינסן. בסדר? אבל הפונקציה הזאת היא מונוטונית עולה, ולכן זה קטן שווה מחצי לוג 1 ועוד פי חלקי n. כי אני יודע שכל הדבר הזה יותר קטן מפי. הנה הוא פה. בסדר? סיימנו? סיימנו. איפה פה? שוב, אני מסתכל על הפונקציה הזאת, זאת הפונקציה שלי, הלוג 1 מאוד. זה כאילו ה-x שלך,
ופה יש לך, תסתכל על ה-1 חלקי n כאילו ההסתברות או הממוצע שאתה עושה או משהו כזה, ואתה עושה ממוצע לערכי הפונקציה לוג בנקודות pi. במקום זה לקחת את הפונקציה לוג בנקודת הממוצע. בסדר? זה מקביל לנקודה הירוקה הזאת פה, וזה מקביל לנקודה הזאת. בסדר? ההגדרה של ינסן שראינו הייתה עם תוחלת, לא? בסדר, הנה, תוחלת והפילוג הוא שווה. תחשוב על זה כאילו על תוחלת כפילוג אחיד, הנה הפילוג. 1 חלקי n. בסדר? אוקיי? זה בעצם הטריק שמשתמשים בו רוב הפעם. אוקיי? אני מסתכל על ה-1 חלקי n הזה כאילו כעל ההסתברות של pi מסוים. ולכל ה-pi'ים יש הסתברות 1 חלקי n. בסדר? ויש n כאלה כמובן. כי זה מספר העמודות בספר קוד. אוקיי. סיימנו את הדיירקט והקונברס, בסדר? עכשיו הנוסחה הזאת היא חצי לוג 1 ועוד פי חלקי n, אתם יודעים מה היא, בסדר? ומאיפה היא באה ולאן היא הולכת וכו'. בסדר? אוקיי? אז זה הקיבול של ערוץ, קיבול של ערוץ גאוסי דיסקרטי yi שווה xi ועוד zi עם שונות רעש n ומגבלת הספק p. בסדר? ולזה גם קראנו signal to noise ratio. בסדר? כן, כן, אבל הראינו קודם בדיירקט שאתה יכול שזה אכן סופרימום, אתה יכול להתקרב לזה כרצונך. כן, מספיק שתיקח קצב שהוא i, xy פחות 3 אפסילון ואתה בסדר. אוקיי? למה רשום גאוסי דיסקרטי? למה זה לא רק... אוקיי, שנייה. בסדר? שנייה. עכשיו, סליחה רגע. זה עבור המודל הזה. בכל טיים סלוט תקראו לזה, בכל שנייה, לא יודע, תקראו לזה איך שאתם רוצים. בכל יחידת זמן, אתם משדרים xi, אתם מקבלים אותו ועוד zi, זה ה-yi שאתם קולטים. בסדר? אז זה גאוסי דיסקרטי. בסדר? עכשיו, המודל הזה אפשר להסתכל עליו כלמשל, לאחר ההטלה על מרחב האותות או משהו. בסדר? עכשיו, באמת אנחנו רוצים לדון במקרים רציפים קצת יותר מעניינים, אז למשל, אחד המודלים המעניינים לערוצים גאוסיים הם ערוצים גאוסיים רציפים ומוגבלי סרט. אוקיי? מה זה אומר? שאתם מקבלים איזשהו y של t, זמן רציף, t זה בזמן רציף, וה-y של t זה ה-x של t ששידרתם, ועוד n של t או z של t, בסדר? שהוא רעש גאוסי לבן, או בדרך כלל כתבנו רעש לבן גאוסי, בסדר? וכל זה עובר קונבולוציה עם איזשהו h של t, שזה מסנן בדרך כלל ברוחב סרט W מסוים. אוקיי? בסדר? זאת אומרת, אתם לא רואים רק את x של t ועוד n של t, בסדר? אלא אתם רואים את x של t ועוד n של t, אבל כל זה עובר דרך איזשהו מסנן. בסדר? ונתנו, שוב, בתקשורת ספרתית דיברנו על המקרים האלה, מתי זה יכול לקרות, אוקיי? למשל, כבלים של טלפון, אז אתם הייתם מוגבלים לא יודע מה, באזור הרוחב סרט של 3 קילוהרץ, יש פה את הדוגמה, כן, של 3 קילוהרץ. זה היה סדר גודל. בסדר? אחר כך נראה מה זה נותן. בסדר? אז אתם משדרים x של t, מקבלים x של t ועוד n של t אחרי שהוא עבר בפילטר h. בסדר? ואנחנו רוצים לדעת מה הקיבול של ערוץ כזה. בסדר? כמה ביטים לשנייה, לא ביטים לשימוש ערוץ, כמה ביטים לשנייה אפשר להעביר בערוץ כזה. בסדר?
עכשיו מה שאנחנו נעשה זה בעזרת קצת סיגנל פרוססינג שאתם אמורים להכיר, אם לא ימות לי המחשב באמצע. לכו תדעו מה קרה. זה נתקע. פיקו זה ארוך מדי אתה אומר? גם ככה צעקו שם כבר את החומר של שנה שעברה. מה? לא, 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 אין מצב. שנייה. זה מקליט? לא, רק העט מת. שנייה, בוא נעשה רגע... נפתח אחד חדש. טוב, חבל, רגע. טוב, בואו נעצור את זה, אני אסיים את זה בעל פה על הלוח.